תראו, אני לא מסתכל על זה כדרבי. העניין הזה, שזה נגד עפולה, זה בכלל לא שחק אצלי תפקיד. אני רציתי לנצח את המשחק הזה כמשחק. לא בגלל שזה עפולה, גם זה היה ראשון או יבנה או כל קבוצה אחרת, מבחינתי 3 נקודות. זה דבר יקר, לא משנה נגד מי. חבל לי שהפסדנו, לא אכפת לי שזה נגד עפולה, פשוט חבל לי שהפסדנו, בא קהל ורצה לראות הופעה יותר טובה שלנו, ובאמת הגיעה כמות יפה של קהל ועודדו, וכאב לי לראות אותם ככה, חוזרים הביתה. אני חושב שהיה משחק שקול בהתחלה, הם אחרי השער, מטבע הדברים, אנחנו יצאנו קצת קדימה והיינו חשופים למתפרצות. באנו עם איזו תוכנית משחק שלצערי לא עבדה, לא הצליחה. במחצית השנייה אני חושב ששלטנו ללא עוררין עד ההרחקה, שבעצם שמה בעצם הפסדנו את המשחק. מאוד התקשינו להגיע למצבים, לייצר מצבים, למרות זאת היו לנו המון בעיטות נייחות, קרנות, כל מיני ערבוביות שם ברחבה, שבסך הכל היינו צריכים את האחד הקטנצ'יק הזה בשביל לפתוח את המשחק מחדש, כי עפולה הלכו אחורה והתגוננו מאוד. ה-3-0 הוא אכזרי, אבל שוב פעם, אנחנו צריכים להרים את הראש, אין לנו ברירה, אנחנו עברנו 5 משחקים טובים, עם תוצאות טובות, הגיע היום הפסד, אנחנו צריכים לדעת להרים את החבר'ה, אנחנו נעשה את זה גם, אנחנו ניסע ליבנה ואנחנו ניקח את הנקודות שם. הפסדנו 3-0, זה כואב מאוד, זה סכין בלב, העניין של ה-3-0, לא ככה רצינו שהמשחק יתפתח, אבל זה כדורגל, זה דברים שקורים. וזהו, מפה אנחנו נמשיך הלאה, אנחנו נתאושש, יצאנו מאשקלון, חזרנו מ-3-0, הפסדנו בבית לקטמון, זה היה נראה כאילו אנחנו הולכים לאיזה משהו דרסטי באופן שלילי, ופתאום אנחנו יצאנו לדרך חיובית. אנחנו גם מפה, אנחנו נתרומם, ניסע ליבנה, ושם אנחנו נעשה את העבודה. ז'ני היום היה לו משחק לא טוב, אבל אין מה לעשות, אתה יודע, זה עוד פעם, אתה לא יודע לפעמים איך יתפתח המשחק, איך יבואו שחקנים. אני חושב שהגולים של עפולה וגם המצבים שהם הגיעו זה מטעויות אנוש, זה פשוט טעויות שלנו שאנחנו נתנו להם להבקיע את השערים הראשון, השני והשלישי. ככה שבסדר, גם בג'ניה נדע להרים, אנחנו זקוקים לכולם, אנחנו קבוצה קצרה, אבל אנחנו נחזור למסלול.